שלום, היום נלמד איך יוצרים מיקמק. נכנסים ליצור מיקמק חדש. קראתי והבנתי. והם בוחרים צבע כתום. אחרי שכתבנו את השם, נעשה פה, אם אתם רוצים, את הסיסמה. לא חובה את האימייל, אבל שימו את האימייל בכל מקרה. שימו אימייל מזויף, אבל שווה אימייל אמיתי. צ'אט מובטח רגיל. אם אתם עושים את זה לא תוכלו לדבר כמה שבא לכם. המשך ונרשמת בהצלחה. תתחיל לשחק, תתחיל וקיווי ותודה. הנה המיקמק. יאללה ביי.